ארוחת בוקר ישראלית זה שפע. ארוחת בוקר ישראלית זה מגוון, זה צבעים, זה רב גוניות. מדינת ישראל זה ארץ של קיבוץ גלויות, ואנחנו למעשה מציגים את הישראליות, את הרב גוניות, את הקיבוץ גלויות, דרך ארוחת הבוקר. ארוחת בוקר נפתחת ב6:30 וממש מקפידים את הסלטים האחרונים לשים ממש 2 דקות לפני שהאורחים הראשונים נכנסים. אם אנחנו הולכים לכיוון המנות החמות, אז ראינו שם יטריות קדאיף עם ביצה אלומה, שזה אינטרפטציה לאקס בנדיקט, ולקחנו את הקדאיף שהוא יטריות ים תיכוניות ויצרנו מזה מנה עם איזה טוויסט. לקחנו את הפוקאצ'ה שהיא איטלקית ומילינו אותה במילוי של סביך, שזה הכי אוכל רחוב והכי ישראלי, וכך אנחנו מביאים לידי ביטוי את הישראליות בתוך ארוחת בוקר. חלק גדול מהמלונות בארץ הם מלונות כשרים, זה אומר שאין נרבוב בין חלב לבשר. כמובן פירות ים וחזיר זה מילה גסה, זה משהו שבכלל לא משתמשים בהם. במטבח יש מחלקות שונות, יש מחלקה של מטבח חלבי ומחלקה של מטבח בשרי. לא נמצא ארוחת בוקר כמו שרואים בעולם עם בשרים ונקניקיות. ארוחת בוקר מסתובבת סביב דגים, אם זה דגים טריים, סביצ'ה, אם זה דגים מאושנים לסוגיהם, גבינות מכל הסוגים, גם גבינות רכות, גם גבינות חצי רכות, גבינות קשות. ואני חושב שהעולם הולך לזה, כאילו פחות שמנת ופחות חמאה ויותר שמן זית ויסווה טיבול ומיץ לימון והדברים הפרשים. זה נשמע מאוד בעייתי. אבל כשאתה בתוך זה, זה זורם וזה קל וכולם מתקדמים לתוך זה. אפשר להגיד על הקולינריה במדינת ישראל שב7-10 שנים האחרונות קפצה קפיצת מדרגה מאוד גבוהה. אנשים שיותר נוסעים לחול וחוזרים ואוכלים בחול אוכל ברמות של מישלן ומתחילים להבין מה שנקרא, אצלנו יש מושג שנקרא השפיץ של הטעם, ולא רק לראות את השפע ואת הכמויות אלא לדבר יותר על איכויות. וכמו כל דבר בחיים שיש לו שני צדדים, רע וטוב, אז התוכניות ריאליטי. אז מצד אחד זה עושה טוב כי זה מעלה לנו את הפרסטיג' של המקצוע ואת הכבוד ואת היוקרה. מצד שני, כל טבח שחושב שהוא מתחיל ומסיים קורס, שהוא מחר עובר לאיזה אולפן טלוויזיה, והחיים זה לא ריאליטי, החיים זה עבודה קשה ולהיחתך ולהיחוות. אין קיצורי דרך, לא בפרופשיונל ברמות הגבוהות. טוב, אז דן גורמה באמת השקעה של חניכים לעתיד, לקולינריה, קורסי בישול, קורסי קונדטוריה, מלמדים את תורת הבישול, את אומנות הבישול. אני מקפיד כל קורס שנפתח שם להגיע לסטודנטים, לתת להם בריף על מלונאות ולעשות להם מצגת על מנות של המלון ועל האיכויות של המלון ועל הרב גוניות שיש במלון. טבח שמגיע לבית מלון נחשף להרבה יותר דברים, הוא יכול בבוקר להיות בארוחת בוקר, בצהריים לרדת למזנון בריכה או לעשות אירוע או סמינר, בערב לעשות חתונה, והיכולת בזמן קצר יכולת לראות הרבה יותר דברים.